כל בוקר אני קם עם זריחת השמש. עוד יום חולף וחוזר אליי הקול הפנימי, שואל אותי לשם מה כל זה. מהי המטרה שלי בחיים? מה התרומה שלי לחיים ולמציאות? במשך היום אני עסוק בעבודה, לפעמים אפילו מרגיש מלחמה. אתם יודעים, חלומות להצליח, לעשות הרבה כסף, אבל כשהשמש שוקעת והלילה יורד, אני תוהה האם רק כסף וקריירה ימלאו אותי באמת. אני חושב, מה המפתח לחיים? אולי המפתח בנתינה לאחרים? שאוכל להאיר את העולם כמו אור השמש בבוקר? אולי אחר. המחשבה לא מפסיקה. השמש שוקעת, הלילה יורד, אבל אני מרגיש שהתשובה נמצאת בתוכי. המחר יבוא, ואיתו יום חדש של חיפוש אחר המשמעות. וכך שוב ושוב עם כל שחר.